שוב ערב טוב לכם, שיא חדש בסכסוך בין קיבוץ מעיין ברוך לתושבי ההרחבה שלו. אחרי המריבות המתוקשרות בעניין הקמתו של בית הכנסת וגבילת מיסים מופרזים, עוברים הצדדים לנהל את ענייניהם בבית המשפט. תושבי ההרחבה תובעים מיליוני שקלים מהקיבוץ, מהמועצה האזורית גליל עליון ואפילו ממנהל מקרקעי ישראל. רן בר מאוס כתבנו על הסערה התורנית. קשה, זאת אומרת, זו תחושה של איך הצליחו ככה לעבוד עלינו. לאן נעלמו מיליוני שקלים? מכתב תביעה מתוקן שהגישו השבוע חברי הרחבת קיבוץ מעיין ברוך, תובעים 42 חברי הרחבה את המועצה האזורית גליל עליון, את הקיבוץ עצמו ועוד מספר גופים, בסכום אסטרונומי של קרוב ל-5 מיליון שקלים. משהו שאני לא אוהב להרגיש, ואני חושב שאף אחד מאיתנו לא אוהב להרגיש, וזה להרגיש אידיוט. אני לא אוהב שנותנים לי להרגיש אידיוט, וזה בדיוק מה שזה נתן לי להרגיש, אידיוט. אם בן אדם פרטי היה עושה את זה לבד, קרוב לוודאי שהיו קוראים לזה גניבה. אולי קבלת דבר במרמה, קבלת דבר בתחבולה. תושבי הרחבה הקיבוצית כועסים. מכל אחד מ-42 התושבים נגבו סכומים של בין 100-140 אלף שקלים. מחצית מהסכום היה בגין פיתוח תשתיות על פי כתב התביעה. לדבריהם בפועל הכסף שימש לדברים אחרים. וכך נכתב, הכספים שימשו שלא למטרות המוצרות, אלא לפירעון חובותיו של הקיבוץ לנושים, או לצורך רכישת זכויות פנסיוניות לחברי הקיבוץ. כרגע כולם נתבעים ביחד, אז כל אחד בוודאי ירצה לזרוק את התיק אחד על השני. בסוף נגלה איפה הכסף. איפה הכסף יושב היום? ביני ובינך? אין לנו מושג. אבל כאן לדברי תושבי הרחבה לא נגמרה חגיגת הכספים. 2.5 מיליון שקלים משרד השיכון מקצה למתיישבים באזורי פריפריה. הכסף הזה היה אמור להגיע לתושבים, אבל משום מה פשוט נעלם. גרתי פה במלחמה תחת הפגזות, עבדתי וגרתי תחת הפגזות, אני ושלושת הילדים. ובסוף מתברר שמי שנהנה מכל הקלה שאני יכולה לקבל כי בחרתי לבוא לגור פה, זה המועצה האזורית? התובעים שילמו מכיסם סכומים שלא היו צריכים לשלם, נכתב. אין ידיעה מה נעשה בסכומים, או האם הועברו לנתבעים אחרים. אני רומזת על הסדרים. יכול להיות שזה בגדר שחיתות, כן? לכתב התביעה המתוקן הזה מצטרפים עוד 3 נתבעים. גם קבלן הבנייה, גם עורכת הדין של הקיבוץ, ואפילו מנהל מקרקעי ישראל. גם פה האשמות בכתב התביעה הן חמורות. בקריאת רצף התכתובות עולה כי כולם ידעו, אך שתקו ולא עשו דבר לעצירת המחדל. הכלבים נבחו, והשיירה עברה. עד שלא תוגש אחת ולתמיד, תלונה מסודרת ליחה, שיחקרו את כולם, את ראשי המועצות האזוריות, את הקבלנים שמתקבנים איתם, את הקיבוצים, את כל מי שמעורב, את המנהל, את ראשי המנהל, זה לא ייגמר. כן, התייחסויות לעניין הזה במועצה האזורית גליל עליון במנהל מקרקעי ישראל ובחברת הקבלן המבצע אמרו היום כי ילמדו את העניין בימים הקרובים וימסרו את תגובתם בבית המשפט. חיים גנירה, מנהל האגודה השיתופית מעיין ברוך, אמר לנו הדברים יתבררו בסופו של דבר בבית המשפט. חשוב לציין שיש כבר לא מעט תושבים בהרחבה שהחליטו לפרוש מהתביעה הזו משום שהם הבינו שהיא רק גורמת להם נזק.